שמעתי סטודנטית לתואר שני וגם מורה לאומנות במשרד החינוך ובגלריות. בשנת 2017 קיבלה פרס הצטיינות לתערוכת הגמר שלה לתואר ראשון מטעם מכללת אורנים. בשנת 2018 קיבלה מלגה לאומנות באומנות הפלסטית מטעם קרן התרבות אמריקה ישראל. ועל הארגון היום הזה, כדי לשמר ותלמידיו, ואלי גם. אני ארצה להודות קודם גם לרחל שעזרה לי להתארגן ליום הזה, ולכולכם שבאתם. אז כפי שאמרה רונית, אני סטודנטית לתואר שני במסלול אמן מורה, שאני בתקופה האחרונה אני מאוד מתרגשת, סליחה. חוקרת את עצמי כאמנית וגם כמורה לאומנות. כאמנית אני עדיין בתחילת דרכי שמחפשת את השפה הציורית שלי. באמנות שלי מאוד מעניין אותי לחקור את החברה הערבית, את המעמד של האישה בחברה הערבית, גם את הזהות שלי בחברה הערבית כאישה מוסלמית ערבייה עם חיג'אב וגם כאמנית ובכלל בחברה הישראלית. ובתקופה האחרונה גם התחלתי ללמד, ומטרתי היא להעביר דרך ההוראה שלי עולם חדש חווייתי לתלמידים שלי שדרכו יפתחו את השפה, את החשיבה היצירתית שלהם. אני אציג בפניכם כמה יצירות מתערוכת הגמר שלי. העבודה הראשונה שהתחלתי בה, עדיין לא נתנתי לה שם, היא הייתה עבודה שנתנה לי את ההשראה לשאר העבודות, שאז אלי שמיר עזר לי בתרגיל ראשון שהרכבנו צמות, ומשם נפתחה הדלת בפניי. הצגתי סלון ביתי בהנחייתו של אלי שמיר בתערוכת הגמר, שעצר פריד אבו שקרה בתערוכת הגמר גם. החילה התערוכה שבע עבודות, עבודת וידאו ארט בהנחיית עודד הירש, ראש המכון לאמנות. ועוד שש יצירות, ארבע יצירות שמר ועוד שומר פיחה מגדולים מנחייתו של אלי שמר. אני עובדת בכמה מדיומים, אבל יותר אני עוסקת בתקופה האחרונה ברישום ציור וגם בצילום. בעבודות שלי, כפי שאתם רואים, אני מרכיבה סצנות. אני מבקרת באופן אירוני, רומז, תכף אתם תראו עוד עבודות ותדעו על מה אני בדיוק מדברת. את המציאות המזעזעת של אלימות הסמויה ומפעלת כלפי נשים בחברה הערבית, באמצעות הדרישות החברתיות והדיכוי המגדרי. לא לאו דווקא אלימות פיזית, זה יכולה להיות אלימות נפשית, יכולה להיות אלימות מילולית. במוסף, אני עוסקת במרחב הביתי. אני מנכיחה את האלימות שלי בצבעוניות הדרמטית ובאפילה. מקום ההתרחשות הוא הבית שנהפך אצלי לגלריה, ומשתמשת בצנע של משפחתי. בתערוכה אני הצבתי סלון ביתי אורגני ומזמין, אך כאשר המבקרים מתרווחים על הספה, הם נחשפים למניפסט ג'יהאד פמיניסטי המוצג דרך מסך טלוויזיה. זה צנע מהסרט שהצגתי אז. הסרט הוא עשוי, כפי שאתם רואים, במתכונת סכימטית. אנחנו רואים רקע ירוק, כפי שנחשפתם לוידאו של השהידים באינטרנט, היוצאים למשימות התאבדות, אז תמיד יש רקע ירוק מאחוריהם, והם נאומים נאום לפני שיצאו למשימה שלהם. אז האישה הדוברת פה היא השהידה, היא האימא שלי, ואגב היא שכתבה גם את הנאום שתכף אני אדבר עליו בקצרה.
כנראה הגנים עוברים והסכימה להשתתף בעבודות שלי. היא כרגע, היא בתקופה האחרונה סטודנטית לתואר שם באמנות, היא גם יבקה אותי. תומכת בה גם רינה אשתו של אלי, שתודה לך. אז היא מאמנת אישית קבוצתית, וגם אז יש לה, בוא נגיד, רגל באמנות וגם רגל בקאוצ'ינג. משימתה המאתגרת הייתה בסרט הזה, מתמקדת במשאת נפש קטנה, פשוטה ונחית לצאת ליום חופש, יום חופש אחד שהוקדש לה עצמה ומסגרתו היא מתחייבת להנות מכל רגע, לא לבזבז זמן ומשאבים ולחזור עמוסה בקניות של בגדי הקיץ הנחוצים לילדים שלה. ואני אעבור לציור הזה, לשם אינפריור. השם של העבודה הזו לקוח, וגם היה התערוכה עצמה כולה, הסלון, המצג הזה גם קרוי בשם הזה, שהוא לקוח מעבודת מהשם של העבודה של האמה הצרפתית גרביקה, דיגה. איך אני הצלתי את התרחשות כרצוני, וכתגובה נגד השליטה הגברית הפטריארכלית, אני מרגישה את האישה הפמיניסטית החזקה, העוצמתית והעצמאית, לעומתה, הדמות הגברית ביצירותיי נוטה להיות מורחקת באופן פיזי, דבר המעיד גם על לחוק מהיבטים רגשיים, כגון הגנה ואהבה. המרחק קיים גם כאשר ישנה קרבה. העניין זה בא לידי ביטוי גם ביצירה יום הולדת שמח, שפה אני והאבא שלי. ואתם גם תראו הביקורת האירונית שאני מדברת עליה גם בעבודה ההיא, סיכינו עובדת יום הולדת. שניים סיכינו. ובסוף אני אציג גם עוד עבודות שהצגתי בכדי להעצים את דמות האישה בתערוכה. זה הפרטרט של האמא שלי, בפיחם, ודיוקה שלי. זה צריך להיות דרכן עצמי, לא אני, זה בפרץ. ואני אסיים בזה שבימים האחרונים אני הייתי בתהליך חקר על עצמי על הזהות שלי גם בתואר שני, אני סטודנטית תואר שני במסלול אמן מורה, והתחלתי לחקור את הזהות שלי, אז ניסיתי להשיב על כל מיני שאלות שעולות על עצמי, על חיג'אב, על היותי מוסלמית אמנית בחברה הערבית ועל המעמד שלי. אז עבודות אלו כרגע הן מוצגות בגלריה באום אל-פחם. ואני בתהליך עשייה בתקופה האחרונה.